איש לא אוהב מלחמות, במיוחד אם זה מלחמה אצלך בבית, והבנים שלך הולכים, נלחמים, נפגעים, חס ושלום. אבל אנחנו גם מקובלים מאבותינו, מגאון מווילנה, מהרב קוק, שהמלחמה זה לא סתם. המלחמה זה שינוי מציאות, שמתוך מלחמה מופיעים דברים חדשים. ולכן אנחנו, יחד עם הכאב שהמלחמה שנכפתה עלינו, עוקבים בדריכות איזה דברים חדשים מגלה לנו קדוש ברוך הוא. ואכן יש דברים חדשים. אותם דברים שגילו לנו אנשים שיצאו מהתופת של מנהרות, מהמחבוש החמאסי. הם אמרו משם, אכן יש השם. אני גיליתי את השם. וזה מפנים, מכיוון שאחרי השואה היו הרבה אנשים שבאו בטענה איפה היה השם. אצלנו, אני יכול לספור כל השמות שיצאו משם, אמרו, קראנו קריאת שמע, גילינו את השם, הוא עזר לנו, הוא הציל אותנו. ויותר מזה, הנה הגמרא אומרת שערי ישראל ייתנו פירות, ענפיהם ייתנו פירות, וזה יהיה סימן כי קרובה לבוא. מה זה קרובה לבוא? הגאולה קרובה לבוא. ומה יותר מתוק מהפירות מאשר בני ישראל. ונכון, עכשיו בתוך המלחמה אנחנו רואים את הפירות של ארץ ישראל. לא רק את הגבורה של החיילים, אלא הנפש היפה של בנינו, של אלו שלוחמים. ולכן לא במקרה, בשורה ראשונה של מפקדי צה"ל מגיעים עכשיו אנשים שמזוינים עם הנשק החדיש ואמונה גדולה בלב. אני יכול לספור את השמות של אלוף זיני, צדיק, תלמיד חכם, שיעמוד בראש מערכת חשובה מאוד. וגם ראש מוסד חדש, אמנם ממוצא רוסי, רומן גופמן, הלך ללמוד למכינה עלי, לגלות את המשמעות להיות בארץ ישראל. מפקד המזכיר החדש של ראש ממשלה, למד בישיבה של הרב דרוקמן, לא יאומן. וככה אנחנו מגלים תת-אלופים, אמיצים, עם כיפות, לא רק עם כיפה, האמונה בלב. הם מבשרים לנו דברים גדולים שהם מגלים לנו, שאכן יש פה שינוי תכליתי. כמה שמתנגדים, אנשי חושך שמרגישים שמשהו קורה פה, אי אפשר למנוע את זה, מכיוון שזה הכוח של ארץ ישראל, שמצמיחה את אהבת ישראל ואמונת ישראל. זה הניצחון שאנחנו ציפינו לו עם כל הכאב, עם כל הצער, לא רצינו את זה, זה נכפה עלינו, אבל זה הדרך אמונה. כך אנחנו נגיע גם לאור יותר גדול. עם ישראל עולה.